ביאור הלכה פוסק בשם המהר"י ברונה, וככה כתב גם הרב עובדיה בחזון עובדיה, משהו מאוד חשוב. כשבן אדם מדליק נרות, הוא מדליק את הנר של חנוכה, לא יסלק ידו מן הנר עד אשר ידליק רוב הפתילה שיוצאת מהשמן, כדי שההדלקה היא תהיה מכוחו, ורק אחר כך יסלק את היד וידליק את הנר הבא. זאת אומרת, לא לתת נגיעה קטנה ולהגיד, הנה, התחיל להידלק, זה יד... תחזיק את הנר עד שאתה תראה ממש שהוא דולק, ואז תעבור לנר הבא. מאיפה לומדים את זה? לומדים את זה מההדלקה שבבית המקדש, שם כתוב על הכהן הגדול לעלות נר תמיד, ולמדו רבותינו שעל הכהן להדליק את הנר עד שתהיה השלהבת עולה מאליה. אותו דבר אנחנו צריכים לעשות בנר חנוכה, וצריך להקפיד בזה מאוד, שהרי כולם רגילים לקחת את הנר שמדליקים איתו את שער הנרות, או לקחת את הגפור ולתת נגיעה קטנה כזה בראש הפתילה, עד שהאש נתפסת, רואים שהאש נתפסת טיפה, ויאללה ממשיכים הלאה. בפרט אם אנחנו ביום השביעי או ביום השמיני, ויש הרבה ילדים ואין הרבה סבלנות, אז עושים את זה טיק טק, טיק טק, וזה לא לפי ההלכה, אלא צריך להצמיד את ידו לנרות חנוכה, עד שרוב הפתילה שיוצאת מהשמן תידלק, ורק אז לעבור לנר הבא. ודרך אגב, אין הבדל בזה בין נר החיוב לבין נרות ההידור, שזה הנרות הנוספים. בכל אופן, צריך להקפיד שרוב הפתילה שיוצאת מהשמן תודלק מהכוח שלו, מכוח גברה, מהכוח של הבן אדם. ואם הוא לא עושה את זה, אז ההדלקה בעצם היא לא מתייחסת אליו. ודרך אגב, הוא הדין גם לשבת. פוצק השולחן ערוך, הלכה למעשה, בסימן רש סמך דלת, בסעיף ח', שצריך להקפיד שלא תסלק האישה ידה מנר השבת עד שתדלק רוב הפתילה שיוצאת מהשמן. עכשיו אני אגיד לכם משהו מבהיל שכותב הבן איש חי, פוסק הבן איש חי, שאם לא עשתה כן, אפילו בדיעבד לא יצא ידי חובה. למה? כיוון שהדלקה לא מתייחסת אליה. וזה הדין לכאורה גם בנרות חנוכה. עכשיו, הדין של הבן איש חי זה חידוש, כי לפי מה שכותב השולחן ערוך, שאם לא עשו את זה, אז לכתחילה לא עולה, בדיעבד עולה. הבן איש חי אומר, אפילו בדיעבד לא עולה. זאת אומרת, לשיטת הבן איש חי, ויש הרבה שהולכים לפי הפסקים של הבן איש חי, אם אישה מדליקה, יכול להיות שאישה מדליקה נרות 20 שנה, והיא לא מדליקה נרות באמת כמו שצריך. היא לא מדליקה נרות, היא מדליקה אותה מהר. לכן צריך להסביר לאישה שבערב שבת או יום טוב, כשהיא מדליקה את הנרות, צריכה להיזהר שלא לסלק את היד מהפתילה, עד שתדלק רוב הפתילה שיוצאת מהשמן. אותו דבר בנרות חנוכה. צריך האיש להיזהר בזה, ובחנוכה זה יותר קשה. למה? כי בדרך כלל בחנוכה יש לנו פתיל צף או פתילה בתוך צינורית, ועד שהם נדלקים כי הם מצופים בשעבה, ואין כל כך הרבה סבלנות, והילדים צועקים והכל והכל, והוא רואה שלוקח זמן לשלהבת לפעמים להתאפס, ואין לו סבלנות, אז עוד יותר. וזה לא לפי ההלכה, לפי ההלכה עד שהפתילה לא דולקת אתה לא משחרר את היד שלך, ויש אפשרות לפני ההדלקה, זה נקרא להטיב את הנרות. מה עושים? להדליק ולחבות את נרות חנוכה. ואז ההדלקה לפני זה אולי היא קצת לוקחת, אבל היא לוקחת זמן. השעבה אבל היא נמסה, ואז בפעם השנייה שאתה מדליק את הנר, הנר דולק יותר בקלות. יש אנשים שעושים את זה בערב שבת. אבל הלכה למעשה מה שלמדנו פה, והוא מאוד חשוב, שאנחנו צריכים להחזיק את ההדלקה עד שאנחנו רואים את השלהבת עולה מאליה, וזה לכתחילה. אם לא עשית ככה, בדיעבד יצאת ידי חובה. לשיטת הבן איש חי, גם בדיעבד לא יצאת ידי חובה, צריך מאוד מאוד להיזהר בזה.